בחייה, צעקות אמיתיות מקרבות, וצריך לעבור את הסך שנצרך ונדרש, ולעורר את האחרים, ותיקון חצות, וצדקה, וחסדים. אפשר להביא את הגולה, זה לא דברים מסובכים. יש הרבה אנשים בוכים על כל מיני דברים שטויות. אבל לבכות על הדבר הרציני, הרי כל מה שאתה בוכה זה בגלל שחסר לך פה, חסר לך שם, כואב לך פה, כואב לך שם. אם תבוא גולה, לא יכאב לך ולא יחסר לך, יהיה עם עדנים, כעפר, יהיה שלום, שקט, שלווה, לא תמות, תחיה אלף שנה. יהיה לך עשרות אלפי עבדים, יהיה לך... מה אתה רוצה? אני לא מבין. למה אנשים לא דואגים לעשות זאת? או לפחות. להצטרף לארגון שופר שמקרב את הגאולה מאז ומתמיד. מיליון בעלי תשובה, זה לא צחוק. זה ודאי שמקרב את הגאולה, לא? נו, אז עוד מיליון אחד. צ'יק צ'אק אפשר לעשות. אם כולם מצטרפים, כולם עוזרים, כולם נותנים יד. שלב את הגאולה, צ'יק צ'אק. פתאום יבוא האדון אל היכלו. ואז מה אנחנו נעשה?